זהו? טוב, היום אני רוצה להכין פתאי, שזה מוקפץ תאילנדי. ככה מתחילים, אני עושה את זה עם נודלס, אפשר לעשות גם עם מטריות אורז. קודם כל מחממים טוב טוב את המחבת, שיהיה ממש חם. מוסיפים שמן לטיגום, לא שמן זית, רק שמן לטיגום, איזה 2 כפות, 3 כפות. מחממים טוב כל הצדדים של הווק. כמובן בשביל מוקפץ חייב להיות מחבת ווק, אחרת יהיה קצת קשה. מחכים כמה שניות שהשמן יהיה ממש חם. מה שכן, מי שאין לו אש גבוה או משהו, למשל לי יש על חשמלי, אז משאירים ממש איזה 10 דקות לפני הווק, שיתחמם ממש. כל הבישול של המוקפץ זה הולך להיות עם בישול עם חום גבוה. קודם כל בשביל מוקפץ צריך להיות הכל מוכן. אנחנו חותכים בדרך, בעיקרון קוראים לזה ג'וליאנים, שבשפת מטבח, שזה רצועות ארוכות, גפרורים, אפשר להגיד להם גם, כאלה. אנחנו נעשה את זה חריף, אנחנו נעשה את זה עם פלפל חריפים, לא הרבה. טוב, מתחילים עם ג'ינג'ר בשום קצוץ. הכל ביחד. אנחנו נעשה את הפתאי לא עם רצועות של חזה עוף. ממש מיד שאנחנו מוסיפים גם את הרצועות של חזה עוף, שזה רק קצת מלח ופלפל. מערבבים טוב.